שלום לכם. שלום, שלום. אני רוצה רק להציג פה אני מכיר את הרב משה אהרון זיאד כבר כמה שנים. אני לוקח לעצמי קרדיט שאני דחפתי אותך לצאת החוצה. אני הכרתי כמה שלבים. תספר לי עליך. אני אספר לכם בקצרה. משה אהרון יש לו טרשת נפוצה. מחלה שזה מדביק. אנשים מפחדים ממנה, זה מבהיל, זה מפחיד, ומפחיד גם אותו. הפחיד. הפחיד ועדיין מפחיד. עדיין מפחיד. ומדובר בבחור שעשה תהליך, לא דילג על שום טעות. שלבים לגבי שלבים, הכחשה, מלחמה, קבלה, חשב שקיבל. אני דחפתי אותו לכתוב ספר, הוא כתב ספר, קבלת איסורים באהבה. עכשיו הוא לא מסוגל להסתכל על הספר הזה, כי הוא עבר עוד כמה שלבים. ותהליכים שבן אדם עובר בהתמודדות, אנחנו פה לא הולכים לדבר על טרשת, אנחנו הולכים לדבר פה על התמודדות של כל אחד ואחד מאיתנו, ממישהו שעשה על זה הוא דוקטורט. אני חושב שיש לו הרבה מה להגיד. מה אתה אומר? מה יש לך לומר להגנתך? בעזרת השם. האמת היא, כן, אני התחלתי בתור בחור בן 20, קיבלתי בשורה חדשה. זה היה באמת חדש לי לגמרי, כי עד אז הייתי בחור צעיר ונמרץ, לא היה לי שום קשר עם קושי, אולי קשיים של בחורים רגילים, אבל לא משהו פיזי בוודאי. בחור שטייניסט, באמצע ללמוד. כן, בחור עם שאיפות, היה לי כאילו יד להמשך החיים וכו' וכו', ופתאום זה הגיע. עכשיו, פגשתי דווקא איזה בוגר, איזה חבר מהישיבה לפני 2-3. הוא אברך וזה, הוא אומר לי, הוא כבר לא פגש אותי 10 שנים. הוא אומר לי, אתה יודע, לפני כמה שנים, התקשר אליי איזה חבר אחר מהישיבה, הוא אמר לי, אל תשאל, אתה לא יודע מה זה, משה אהרון נמצא בסכנת חיים, אתה לא יודע מה זה, פחד פחדים. נבלתי וזה. ואני צחקתי, אמרתי לו, כאילו, טרשת נפוצה, בסדר, אבל סכנת חיים זה ודאי לא, זה לא העניין, זה אתגר שבא כאילו לשנות את החיים, אין פה שום סכנה על החיים. זה בא לעצב את החיים מחדש, לעשות שינוי, לשנות את הנפש, לשנות את כל המסגרת של... תוכנית חיים. בדיוק, תוכנית חיים חדשה, אבל סכנת חיים זה ודאי לא. תגיד לי, אתה הבנת את המשמעות מהרגע הראשון? אני היום מנסה לחזור אחורה, מנסה להבין אם באמת ידעתי את המשמעות והכחשתי אותה או שלא ידעתי בכלל. כנראה שעדיין אני לא יודע תשובה ברורה לזה, אבל כנראה מרוב הכוח הזה להתנגד ולמרוד, כי בכל אני לא ידעתי את המשמעות אפילו. יכול להיות שבפנים עמוק כן היה איזשהו ידיעה. אגב, סתם שאלה, אתה מבין את המשמעות של החיים? את המשמעות, מה זו המשמעות? מי אמר שיש משמעות? אנחנו לא מבינים שום משמעות של שום דבר בעולם, אף אחד לא מבין מה זו המשמעות של ראש השנה, כמה הוא גורלי, משמעות, אם הבנת את המשמעות, אתה מבין עכשיו את המשמעות? משמעות זה עניין של הסתכלות, זה לא. נכון, ברור. מי אמר שלא הבנת את המשמעות, זה נקרא לו להבין, אולי להבין את המשמעות עכשיו, זה הכי. אז ככה, בקיצר, אז אני הכרתי אותו בכל מיני מצבים. במצב של הכחשה מוחלטת, הכל טוב, אני מקבל את הקדוש ברוך הוא. אני יודע שאני כתבתי ספר שקוראים לזה ואהב טוב, מה שקיבלתי מרב זריאל טאובר, שקבלת איסורים באהבה, ואיך לשמוח, רב זריאל טאובר הגיע באמת למדרגות ממש גבוהות בזה. אז משם הכרנו. אבל... כן, באמת חשוב פה לציין בשתי מילים שהספר הזה הוא הספר שבעצם פתח אותי... איזה ספר? הספר הזה שהרב דיבר ואהב טוב.
ספר שבעצם פתח לי עולם חדש לגמרי. לפני כן זה היה עזר לי לגמרי. אני הכרתי את ספר ואהבתי, ותפילה וביטחון ומלחמה עם כל הכוח, אבל אני לא ידעתי שיש כזה מושג של הכנעה, שתיקה, הרפאיה, קבלה וזה, זה היה חדש לי לגמרי. וכשהרב הוציא את הספר, זה היה בשבילי בשורה ממש חדשה. גם לי זה הפתעה. זאת אומרת, כל הדבר הזה, הדינמיקה הזאת, שאנחנו כולנו יודעים, מחונכים, כשיש צרה, אנחנו מתפללים. כשיש משהו שכואב לי, מציאות שקשה לי לקבל אותה, אני חיכיתי לי שידוך, חיכיתי לי ילדים, אז צועקים לקדוש ברוך הוא, לבטל את רוע הגזירה. מה שנקרא רב שמעון ובטלס הגזיריס. כולם יודעים לצעוק. ולדעת שיש דבר שנקרא לקבל את השם. זה הפתעה שהייתה לי, שאני כתבתי ספר שקוראים לו אהבתי, כי ישמע השם את קולי תחנוני. אתפלל להשם, ופתאום גיליתי עולם שנקרא לקבל את השם. ופה התחלנו להיות חברים. אני חושב שהחידוש הגדול שפה, אני רוצה שתעזור לנו בזה, שזה תהליכים שלא נגמרים. מה זה לקבל באהבה? מה זה פשוט לקבל באהבה? אף פעם לא נגמר. זה לא נגמר, כי אם זה נגמר, אז אתה סתם מנותק. בן אדם שמקבל באהבה את האיסורים, יש כאלה הרבה אנשים אגב, אין רע, הכל טוב. הכל טוב. זה נקרא ניתוק. ניתוק זה משהו מאוד קל. מאוד קל להיות מנותק. מי שקשה לו להתנתק, אני יכול לארגן לו כדורים. סמים בגדול זה הפתרון, למי שקצת לא מסתדר עם החיים, דווקא לפעמים יש לי חשק. לא, לעמוד מול זה ולקבל את זה, ויש אנשים, אתה נכון, אני, שלא הייתי מסוגל לשמוע את המשפטים האלה. מה, אתה מזוכיסט? מה, אתה שקרן? יש דברים כואבים. אני יודע בדיוק מה אני רוצה, אני יודע מאוד מסודר, הראש שלי עובד ככה. יש דברים רעים ויש דברים טובים. דברים טובים אני רוצה, דברים רעים אני לא רוצה. מה זה לקבל באהבה, לשמוח בייסורים? פה הסיפור שלנו. אני צריך ממך עכשיו לדעת איך עושים את זה, ולא בצורה מנותקת. שורה, בבקשה, תעשו. האמת היא שזה באמת שאלת השאלות. א' כל, כמו שהרב הקדים, זה אף פעם לא נגמר, זה תמיד מלחמה, כל הזמן רצו ושוב, כל הזמן הלוך חזור. יש רגע אחד של הכנעה, ואחרי זה פתאום זה, בעצם ההכנעה עצמה מעוררת התנגדות עזה מבפנים, ואחרי זה עוד פעם הכנעה, ואחרי זה עוד פעם התנגדות, וזה תמיד הלוך חזור, זה אף פעם לא נגמר. אני מאוד מסתפק אם יהיה אפשר למצוא פה איזושהי נוסחה שלישית, אבל בואו נראה. א' כל, כשאני נחשפתי לזה, בעצם זה לא היה כל כך מבחירה, אז הצמידו אותי לקיר. אגב, את כולנו מצמידים לקיר. הצמידו אותי משם, כן, זה ודאי. בלי זה האדם אף פעם לא יבחר ללכת לשם, כי זה אחרי הכל נשמע מאוד שחור, זה נשמע הפסד, זה נשמע החמצה, זה נשמע פספוס. זה היה בשלב כשאני נלחמתי עוד ועוד, בעצם נלחמתי להמשיך ללכת על הרגליים עם כל הכוח, גם כשלא היה כוח. ובשלב מסוים זה כבר לא היה שייך. בעצם עמדתי בפני צומת מאוד מאוד קשה. המציאות עומדת אותך בפני עובדה שזה מה שיש. מציאות הטכנית, כן. והבנתי שאין אפשרות עוד להמשיך להילחם. אפשר להמשיך לחיות באשליה של מלחמה, אבל אי אפשר באמת להמשיך לחיות ולהילחם. זה כאילו או זה או זה. אפשר להיות סגור בחדר ולא לעשות כלום ולהגיד אני חי, אבל זה לא חי. הגיע 7 באוקטובר. כן, כביכול. אתה לא יכול להמשיך ככה, צריך פה משהו לקרות. ואז זה באמת היה סייעתא דשמיא שנכנס בי אור מאוד מאוד חזק, להבין שבעצם הפוך. כאילו במקום ללכת
ללכת אבל וחפוי ראש, להגיד הפסדתי במלחמה, בעצם להקדים את כביכול, כמו שיש כזה מושג היום, יש כזה מושג לפרוש מהמרוץ ברצון. יש כאלה כאילו פוליטיקאים שמנסים, אבל ברגע שזה לא הולך. פורש מהחיים הפוליטיים. כן, אבל לא. יש מושג של פרישה מהמרוץ. שנייה לפני הבחירות, שהוא רואה שזה לא הולך להיות. זה לא הולך. אז הוא הקדים את הפרישה, במקום ללכת אחרי להגיד הפסדתי, זאת אומרת פרשתי מרצון. אז אני לא רק פרשתי מרצון, אלא בעצם בניתי על זה כאילו מפלגה שלמה, שאני נכנע ואני הולך לשבת על כיסא גלגלים, ואני הולך נגד כל העולם, אני לא מפחד מאף אחד וזה. וזה באמת היה בשורה חדשה גם בשבילי, זה בעצם המתיק לי את הכל, נתן לי תפיסה, הסתכלות אחרת, חוויה אחרת לגמרי, הפך את התחושה לגמרי. מה שבעיקר ביטא את זה, זה שהיה לי כאילו כרטיס ביקור איתי, בעצם כתבתי ספר, וכל מי שיש לו שאלה, תסתכל בספר, והכל, אני הרגשתי רגוע בעצם. כתבתי חוברת, זה היה נקרא לאמור לאסורים צאו, אם הרב זוכר, זה בעצם כתבתי עם הרב, זה היה ממש בשיתוף פעולה מלא, וזה... אגב, אני חייב לומר, זה היה מדריג, אל תזל זה. אחזת שם. ודאי, כן. זה היה רק זמן להגיע לשם גם. ודאי. זה תהליכים ש... איפה שכל אחד מאיתנו נמצא במדריג, כן. לא, אבל כן, זה ברור, אבל בשבילי זה היה חסד גדול, כי בלי זה לא יכלתי לעשות. זה היה צעד מדי נועז וקשה, וזה כאילו בעצם נתן לי את הכוח. הנה, יש לי ספר, יש לי משנה סדורה, הכל בסדר, אני לא עושה סתם דברים. וגם הרגשתי גיבור. תרגיל את זה למושגים. הורים, יש להם ילד שהוא יורד מהדרך. בהתחלה מרמים את עצמם, מה שנקרא, הכל בסדר. רואים, הוא מתחיל לראות הוא ADHD, אומרים שהרבא אשם, הזה אשם, וכולם אשמים. אז מגיע שלב, זה מה שיש. זה האיש, אוהבים אותו, מתחילים לגבות אותו. יאללה, תעשה שטויות, תעשה זה. או מאדם רווק, בהתחלה רוצה להתחתן, בסוף, יאללה, אני אוהב להיות רווק, יוצאים לטייל, לבלות. זה השלב שלך. עכשיו אתה אוהב להיות, אתה אוהב את הרע באיזשהו מקום. כביכול, כן. אני אוהב את זה, זה נהיה הפך להיות שיטה גם. שיטה עם קוד, עם מפלגה. שם פס על כולם, לא רואה ממטר, אני אוהב את זה, תתפוצצו. זה כמו הפסקת חשמל שיש בכל העולמות. בכל העולמות יש הפסקת חשמל. באמצע אחרי החופה, פעם הגשתי למנהל אולם, שאלתי אותו מה זה, ולא, זה מה שהולך היום. כשזה חושך פתאום, נרות, זה מה שהולך היום. עכשיו הבנתי, כן. כן. עכשיו, האמת שזה באמת היה חוויה. הרגשתי ממש שיקור, כאילו התמכרתי לזה, הרגשתי שיקור ניצחון, ממש ככה. טוב, זה המשיך תקופה ארוכה. הפצתי את זה כמה שאני יכול, מרווה לצמא וכו'. באיזשהו שלב זה התחיל קצת לעלות אבק. כן. התחלתי להרגיש מיצוי, כאילו... אבל דיברת בשם עבודת השם. בשם עבודת השם, ודאי, ברור. שמה? שהשם רוצה אותי... שהשם רוצה אותי כאן, ואני... לא, בעצם, אם אני רוצה להגדיר, הנוסחה הייתה אז שאני לא יושב על כיסא גלגלים בגלל שאני נכה, אלא אני פשוט כביכול שחקן של הקדוש ברוך הוא. כאילו השם כאילו ביקש ממני, לא יודע, ללכת ברחוב עם חולצה בצבע אדום ועם כובע צהוב, אז אני מוכן. זאת אומרת, אין פה שום טלאי צהוב, כאילו מבחינתי. אין פה שום סממן של נכות. זה נטו... זה לא רע, זה טוב. לקבל על מלכות שמיים, כן. עכשיו, זה כאילו באמת היה רציני וזה היה פנימי וזה באמת מילא אותי וזה עדיין, כן, אי אפשר. זה כאילו בעצם השלב הראשון שאי אפשר בלי זה.
זה הפסיעה ממש, זה צעד מאוד בסיסי, אי אפשר בלי זה. אבל מה שקרה זה שבשלב מסוים התחלתי להרגיש מיצוי. ולא הבנתי למה, הרי הלכתי לצד השני, עשיתי את כל מה שאני יכול, עשיתי צעדים כאלה קשים ונועזים, אז איך יכול להיות מיצוי? זהו, כביכול מיציתי את הכל, אז למה אני מרגיש מיצוי? אני מקבל את עצמי לגמרי, אוהב את עצמי איך שאני, זהו, ועדיין רע לי עם האהבה הזאת. או שרע או שמשעמם. זה כאילו, אחרי זה הבנתי שזה לא בדיוק רע, פשוט משעמם, כי אז אני זוכר שהסברתי את זה לעצמי בצורה מאוד מאוד יפה. הרגשתי בן אדם שעלה על מגדל גבוה של איזה 300 קומות. הוא הצליח להגיע לשם, הוא עולה על המגדל, למעלה ריק, גג ריק, הוא עומד שם, מסתכל על כולם למטה, כולם נמלים קטנים, הוא עושה להם עם היד, הנה, אני פה ואתם שם, כאילו, תמשיכו לשחק, תמשיכו ג'וקים קטנים וזה, ואני פה חוגג, אני גבוה מעל כולם, אין לכם סיכוי בכלל להגיע לפה וזה. בהתחלה הוא מבסוט, עובר שבוע, שבועיים, פתאום הוא קולט שנכון, רד מהעץ, רד. לא, פשוט אני פה לבד, משעמם לי, אני לא חי. אז נכון, אתם שם למטה ג'וקים קטנים, אבל הם חיים לפחות, אתה פה לבד, ואין לך עוד לאיפה להתקדם. זהו, עלית כבר עד למעלה. זו תחושה מאוד מאוד קשה. מעניין, צריך... תרשה לי, אני רוצה לחדד את זה. אני פעם הרגשתי משהו כזה, אני מתייחד עם הקדוש ברוך הוא. מה שהקדוש ברוך הוא עושה, אני אוהב, טוב לי עם הקדוש ברוך הוא. פתאום יום אחד הרגשתי בחדר ייחוד עם הקדוש ברוך הוא, שאני לבד. לא לבד עם הקדוש ברוך הוא, אני לבד, אני לא יודע מאיפה הוא מגיע להם מאחורי הגב, ומי יודע מה הוא הולך לעשות לי עוד שנייה. כאלה בחדר ייחוד, אבל לבד. זאת אומרת, היה לך איזה מין תחושה של משעמם או ש... כן, אני מתייחד עם הקדוש ברוך הוא, אבל לא טוב לי עם זה, לא נחמד לי עם זה. כשמשעמם, אז יש גם בוא תסביר לי את המשך, בוא לפי זה אני אבין את ה...